עבורי זה יום מיוחד, מאחר ואני, חלקכם יודעים שבעצם אני מסיים 20 שנות שירות במסגרת האיגוד הקרדיולוגי. אני התחלתי כמזכיר כללי בשנת 1991, אנחנו עכשיו ב-2011. היה לי הזכות לבקש מבתיה להיות מזכירה ולהשתלב בפעילות של האיגוד. מאוחר יותר היה לי הזכות להיות יושב ראש ועדת הבחינות במשך מספר שנים, תפקיד כמו שציינתי מקודם שהוא תפקיד מאוד קשה, ועכשיו לסגור את המעגל במסגרת שירות לציבור ולקהל שאני כל כך מעריך כנשיא האיגוד. ועבורי זה איזושהי מסגרת של זמן שאני רוצה להודות לכם על האמון שנתתם לי לכל אורך, בכל התפקידים עד היום. והאמון הזה אפשר לי לחזור ולנסות ולשרת את הקהל כמיטב יכולתי. וכאשר אני מסתכל על דברים שעשינו וההתקדמות שנעשתה 100 ימים שהייתי מזכיר כללי, זה מדובר 20 שנה אחורה, ועד היום האיגוד הקרדיולוגי עשה צעדים נפלאים, ואם הייתה לי איזושהי תרומה בפנים, קטנה, יותר גדולה, אני מאוד מודה לכם שאפשרתם לי לתת את התרומה הזאת. ואני רוצה להגיד לכם, כשאני גם מסתכל על הדור הצעיר יותר, העבודה עם דורון וחברים אחרים, אנחנו כנראה יודעים במסגרת האיגוד, במחלקות השונות, במסגרות השונות, לטפח דור שימשיך ויישא בנטל בגאון, ויקדם את האיגוד הקרדיולוגי לקראת עתיד עוד יותר טוב ועוד יותר טוב. אני חושב שיש לנו איגוד נפלא, ואני גאה להיות בו, להיות חבר בו, ולהעניק את השירות כמיטב יכולתי כל השנים האלה. תודה, תודה רבה לכם על הזכות הגדולה.